יקרים, עמיתים לטיולים בהובלת עמית. או, טוב שנכנסת. אפשר למחוא לו כפיים, מגיע לו בהחלט. נרבה. עמיתים לטיולים שתמיד פתוחים לכל יוזמה חינוכית המחנכת לאהבת הארץ ולהיכרות עם שביליה ומורשתה. בפתחה של שנת ה-53 לשחרור ירושלים, בחרנו לעסוק השנה בכנס הזה במה שהיה ובמה שיהיה. אנחנו רוצים לשמוע הערב הזה מיעל בן דוב, לוחמת הלחי האגדית, שהקדוש ברוך הוא ייתן לה כוח לעוד הרבה שנים טובות ושמחות, על גירוש הבריטי מירושלים וארץ ישראל, ללמוד ממנה. אנחנו רוצים לשמוע מהמרצה איש ארץ ישראל ומדריך הטיולים, שכבר מי שהיה איתנו בסן סימון כמעט לא יכולנו להפסיק, גם הוא וגם אנחנו, אביחי ברג, על הקרב המשמעותי במלחמת השחרור, שאולי היה הקרב שהפיח רוח ואפשר את המשך האחיזה בירושלים. אנחנו רוצים להמשיך משם לקרבות מלחמת ששת הימים וקרב הגבורה המופלא בגבעת התחמושת עם הצנחן חיים שלם, ידידנו מאופרה, שיגיע לכאן ויחתום את הערב, דוקטור חיים שלם, מכונה צ'ילי, ולהשלים עם התקווה לחזור באופן שלם להר הבית ולביאן המקדש עם האיש שפועל רבות למען שיבת יהודים להר, ארנון סגל. לפנינו ערב מרתק בין עבר לעתיד, בין מאבק לתקווה. אנחנו מודים לכם מאוד שבאתם לכנס. רוצים להודות בפתח הערב למחלקה לתרבות תורנית בראשות הרב יתיאל בר לוי ולמפקח על המדרשות הרב אליעזר שחור, שהם שותפים במימון של הכנס הזה. ראש המדרשה שלנו, מני ונינו, יש לו הערב סיום של כיתה י"ב של הבן שלו, אז נבצר ממנו להגיע ושולח את ברכתו. ואני רוצה להזמין את אביחי ברג, איש ארץ ישראל ומדריך טיולים מיוחד ביותר, כמו שכבר הכרנו, להשלים את המהלך שהוא התחיל איתנו בסן סימון. בבקשה אביחי. לא יודע מי כיוון פה את המיקרופון, אבל זה לא בשבילי. יש לי, אבל שלום לכולם. אני מאוד שמח שיצא לנו להתחיל דווקא בסיור ולא כאן בהרצאה, כי לפעמים אי אפשר בהרצאה להבין שום דבר, ולפעמים אי אפשר גם בסיור להבין מספיק, כי צריך רגע של מזגן, רגע של שקט, בואו נתכנס ונבין מה היה לנו. בשלב מסוים היינו צריכים לעצור את הסיור הרבה קודם, כמו שהבנתם פה מהדברים, אבל הרגשתי לפי העיניים של הציבור שאני לא יכול פשוט לעצור, אלא צריך איכשהו לסגור את הדברים, והרשיתי לעצמי לגנוב מהסיור על חשבון כאן, ואני אצטרך לחבר בין הדברים. רבותיי, 20 באפריל 48, הפלמ"ח מגיע לירושלים. למה הפלמ"ח הגיע לירושלים? הגזרה של הפלמ"ח היא לא ירושלים. הפלמ"ח שהולך בעוד 9 ימים לכבוש את סן סימון, הוא לא יושב בירושלים. כלומר, הגזרה של הפלמ"ח היא בפרוסדור ירושלים. בדרך לירושלים יש בתש"ח 12 חטיבות. 6 חטיבות הן חטיבות אזוריות. על פי אזורים, חטיבת גולני, חטיבת קרמלי, אלכסנדרוני, קרייתי, גבעתי, עציוני, 6 חטיבות אזוריות. החטיבה בירושלים נקראת חטיבה מספר, כלומר 4, חטיבה 6, סליחה, חטיבת עציוני. זאת החטיבה שאחראית על ירושלים. מפקד חטיבת עציוני הוא דוד שאלתיאל. דוד שאלתיאל אמור, כלומר, הוא אמור להיות המפקד על קרבות סן סימון. ואם שמתם לב, מה שקרה פה לפני כמה דקות בסיור, אנחנו דיברנו על הפלמ"ח שכובש את סן סימון. אז מה פתאום הפלמ"ח, שאמור להיות חטיבה ניידת באזור פרוסדור ירושלים, מה פתאום הוא מגיע לירושלים? צריך להבין פה נקודה מאוד מאוד חשובה. דוד שאלתיאל, מפקד ירושלים, שולח מברק רמטכ"ל בפועל יגאל ידין, הרמטכ"ל הוא כמובן יעקב דורי, יעקב דורי במיטה חולה, לא מתפקד, יגאל ידין הוא הרמטכ"ל בפועל, והוא שולח מברק לרמטכ"ל בפועל, בן כמה ידין
במלחמת העצמאות, מי שמנהל לנו את מלחמת העצמאות, בלי להסגיר את הגיל שלי, אני ארמוז לכם שהוא צעיר ממני בשלוש שנים, הוא היה בן 32. כלומר, משהו לא נתפס בכלל, לא נתפס בכלל, נדב, שילד בן 32 מפקד על מלחמת העצמאות, ואני אומר את זה מכיוון שהוא מקבל מברק, שבו דוד שאלתיאל, מפקד ירושלים, זועק, זועק לרמטכ"ל, תביא לי כוחות. למה? כי עוד רגע הבריטים אמורים לצאת. מתי הבריטים אמורים לצאת? תעזרו לי רבותיי. מתי הבריטים אמורים לעשות? מה אמרת אדוני? אתה טועה. כלומר, אתה צודק. כלומר, למה אני מתכוון? לבריטים נקבע מתי הם צריכים לצאת. החלטה 181, 29 בנובמבר 1947, נקבע, האום קובע, שהבריטים אתם צריכים להיות בחוץ מתי? בראשון לאוגוסט 48, בראשון לאוגוסט. מה אמרו הבריטים? אני לא אסמן כאן תנועות לא מתאימות, אבל אמרו הבריטים, תקפצו לנו. אתם לא תקבעו לנו מתי לצאת. אם החלטתם לקבל את הצעתה של ועדת אונסקופ, לקבל את החלטת החלוקה, אנחנו בחוץ. ב-15 למאי. אנחנו יוצאים עוד לפני. רגע, כבוד הבריטים, מתי אתם בדיוק מתכוונים לצאת? תעשו לנו סדר, תגידו לנו, תאמרו לנו בבקשה מתי צריכים לצאת, מתי אתם מפנים את העמדות בירושלים, מתי אתם מפנים את העמדות בפרוסדור ירושלים. הם לא אומרים שום דבר, הבריטים שומרים על סודיות. צריך לומר שהכל תלוי במפקד המקומי. כשיש מ"פ חיובי, אז הוא רץ בשקט מעביר את המידע, וכשיש מ"פ לא חיובי, הוא מעביר את המידע לצד השני. הרבה מאוד עמדות נתפסו על ידי צדדים שונים. ראו ערך המפלצת שעל הגבעה במשטרת עיראק סוידן, ולדוגמה הרדאר כדוגמה כזאת גם כן. כלומר, הכל תלוי במפקד המקומי. הבריטים באופן כללי אומרים אנחנו יוצאים בשבת בלילה, 15 במאי, ומעבר לזה לא אומרים שום דבר. הבריטים היו בעמדות מפתח בירושלים. כשהבריטים יעזבו את עמדות המפתח, מישהו יקנת לעמדות המפתח. זה יכול להיות שתי אפשרויות. זה יכול להיות הצד הערבי וזה יכול להיות הצד היהודי. אומר דוד שאלתיאל במברק שלו, כלומר הוא לא אומר את זה במילים האלה, אבל מאחורי המילים במברק, מה הוא אומר? הוא אומר, עכשיו תביא כוחות לירושלים, כי אם לא יהיה כוחות לירושלים, הבריטים יעזבו את העמדות הכל כך משמעותיות שבין ירושלים המערבית למזרחית, ומישהו יתפוס את, את העמדות האלה, וכדאי שזה יהיה אנחנו. אין, אומר דוד שאלתיאל, אין לי כוחות שיכולים לצאת למבצע לתפוס עמדות. הכוחות שלי שהם יוצאי חיש, עייפים לחלוטין, גם האימון שלהם הוא לא מספיק טוב. אני צריך את הפלמ"ח. ולכן יגאל ידין נותן פקודה למפקד חטיבת פלמ"ח הראל יצחק רבין, רק שנייה, מה התאריך? 20 באפריל 48. מתי הוקמה חטיבת פלמ"ח הראל? 15 באפריל 48, כלומר, 5 ימים אחרי הקמת החטיבה, גדולתו של יצחק רבין, היא לא על זה שהוא היה מפקד חטיבת פלמ"ח הראל, תסלחו לי רבותיי, כי יצחק רבין היה מפקד חטיבת פלמ"ח הראל בדיוק חודש ושלושה שבועות. מי שהיה מפקד חטיבת פלמ"ח הראל זה יוסף לטבנקין, שהיה כמעט כל המלחמה. גדולתו של רבין במלחמת העצמאות, בדגש על סיפור חטיבת הראל, זה זה שהוא לקח גדוד עם כל מיני חיבורים, והפך אותו לחטיבה תוך כדי קרב. זו הגדולה של רבין. ורבין אומר, אני לא יכול, יש חלופת מברקים נהדרת בין יגאל ידין לבין רבין, שבו רבין אומר לא רוצה, ויגאל ידין אומר כן רוצה, ולא רוצה וכן רוצה, ובסוף אין ברירה ליגאל ידין אלא ליצחק רבין, והוא מעלה כוחות לירושלים. איך הפלמ"ח עולה לירושלים? רבותיי, היום ב-2019, עם כוח צבאי צריך לזוז מכל מקום, אז מה עושים? אני אגלה לכם סוד צבאי, אל תגלו לאף אחד, אבל מזמינים משוריינים מדגם אגד, תללים או אגד, אגד באים, עולים על האוטובוס הממוזג ונוסעים לשטחי כינוס ברצועת עזה. ככה משנים היום כוחות עם הרבה אוטובוסים. בתש"ח, רבותיי, אין אוטובוסים. כלומר, אז איך עולים? הפלמ"ח נמצא במעלה החמישה קריית ענבים, איך עולים לירושלים? ואין ברירה אלא לרדת בטרמפים. מה זה בטרמפים? יורד הפלמ"ח לכביש אבו גוש, ובמקרה, או שלא במקרה, עוברת שם שיירה בשם השיירה הגדולה, שיירה ב-20 באפריל, שיירה שהצליחה לפרוץ הדרך לירושלים, 290 כלי רכב, והם פשוט עצרו את השיירה, עלו עליה ונסעו לירושלים. אחת השאלות שעסקתי באחד המאמרים שלי זה, בשיירה אין מקום. אין מקום בשיירה. מה זה שיירה? שיירה לא, מעמיסים רכבים, מעמיסים כל רווח, כן? אין מקום פנוי, עד כדי כך שיש לי פרוטוקול שהוצאתי מארכיון צה"ל, שבו יש דיון, יש, נשאר מקום במשוריין. מה נכניס? האם נכניס אוכל או נכניס סיגריות? מה התשובה רבותיי? סיגריות, חד משמעי. אוכל, אנשים יסתדרו בלי אוכל, סיגריות, תציל את ירושלים, ירים את המורל. ולכן אני משתמש בסיפור הזה כדי להבין שמה, יש מקום ל-200 איש לעלות על משוריינים לנסוע לירושלים?
יש לי עדות, אין לי מה לומר על הדבר הזה, אני רק מספר את העדות שיש לי שלוש הקלטות שבו פלמחניקים, כולל רפול, אחד רפול, שניים פלמחניקים אחרים, שמספרים שהשיירות לא רוצות לעצור כי הן עמוסות, ופשוט הרמנו את הנשק, חיוונו לנהג בחור הקטן, והוא נאלץ לעצור. כשעדות, תראו, צריך להיזהר בעדויות, ממש צריך להיזהר. יש מדריכים או חוקרים שאומרים, הוא אמר לי כך וכך, זהו, קובעים את ההיסטוריה, הוא אמר לי כך וכך, זאת ההיסטוריה. כדי לקבוע היסטוריה, צריך לאסוף מגוון מאוד גדול של עדויות. ולכן, אם שניים, שלושה, ארבעה אנשים אומרים, בלי שהכירו אחד השני, מספרים שהיינו צריכים להשתמש בנשק כדי לעצור את השיירה, אני חושב שיש בזה משהו מספיק חזק. אני לא אומר זה כעובדה, אני אומר כעדויות. כעדויות יכול להיות שיום אחד תהיה פריצת דרך בנושא הזה, כי זה נושא מרתק. עולים על הרכבים, נוסעים לירושלים, רבותיי. השיירה צריכה להגיע לירושלים, השיירה הגדולה, 20 באפריל 48, רבותיי, בוא נהיה רגע יהודים, תאריך עברי, י' א' בניסן, ליושבים כאן לא צריך להסביר את התאריך סתיו של י' א' בניסן. מה זה י' א' בניסן? י' א' בניסן זה 4 ימים לפני ליל הסדר. זאת אומרת, שיהודי ירושלים יוצאים מגדרם, למה? הגיעה שיירה, אחרי ששבועיים לא הייתה שיירה? אחד. דבר שני, הריאו תוך כדי הקרב. דבר שני, אחרי כן שיירה, בשיירה הזאת הגיע קמח ומצות. קמח ומצות ליהודי ירושלים ששבועיים לא ראו, כן, אנשים שאני מצטט מאיזושהי עדות של עיתונאי, אנשים שמשך שבועיים התקיימו 100 גרם מגרינה, 100 גרם תפוחי אדמה, 100 גרם בשר מיובש, מתוך הספר ירושלים, משך שבועיים לא הגיע שום כלי רכב לעירם. כלומר, באמת שמחה גדולה. ודבר שלישי, השמועה עוברת בפה לאוזן. הפלמח בירושלים. בספר ירושלים, מתארים שני העיתונאים, ששמחה כל כך גדולה, אז מתארים חרדים היוצאים מתפילת שחרית ועדיין תליתותיהם על שכמם, נשים בחלוקי בית, רצים לראות את השיירה, קפיצות, כן, אני אקצר וירוץ קדימה, ואומר שהפלמח סוף סוף הגיע לירושלים, איזו שמחה, איזו התרגשות, אוי ובוי. למה אוי ובוי? השמחה מוקדמת מדי, הבריטים לא יוצאים, המידע המודיעיני, שמי שהעביר אותו זה יהודי מאוד מעניין, יצחק לוי לויצ'ק, קצין המודיעין של ההגנה בירושלים, אז כתב ספר 9 קבין, ספר על קרבות ירושלים בעיניים שלו כקצין מודיעין, ויצחק לוי לויצ'ה העביר מידע מוטעה, הבריטים לא עומדים לעזוב. אוי, אז מה קרה כאן? הגיע שיירה, עלה הפלמח, הבריטים לא עוזבים והפלמח בירושלים. מה זאת אומרת שהפלמח בירושלים? מה עשה הפלמח עד עכשיו? הוא נלחם בפרוסדור ירושלים. רק שנייה, בוא נעשה סדר, מבצע נחשון, מבצע הראל, הופ, לעצור. למה לעצור? כי ביקשו מהפלמח ללות לירושלים. כלומר, המבצע השלישי במלחמת העצמאות הוא קצת נפרד מסיפור של נחשון הראל יאיר, אלא הוא מבצע שלישי שיקרה מבצע יבוסי. מבצע יבוסי. מה זה יבוסי? אין לי זמן, נשאר לי 9 דקות, אבל בזמן שנשאר אני כן אומר ששמות מלחמת העצמאות זה נושא, יכול להיות שנעשה מזה משהו יותר גדול ממה שנאמר עכשיו, אבל שמות מלחמת העצמאות, מי שקובע אותם זה בן גוריון ואנשיו. אמרתי אנשיו כדי להיות נימוסי, מי שקובע את שמות המלחמה זה בן גוריון, את שמות המבצעים. שמות המבצעים במלחמת העצמאות הם שמות היסטוריים. בן גוריון קובע את השמות כדי לומר ללוחמי תש"ח, חבר'ה, אתם לא מנותקים משום דבר, אתם חלק משרשרת היסטורית מאוד ארוכה. ניתן שתי דוגמאות ונרוץ קדימה. מה זה מבצע נחשון? על שם? לא נכון, על שם נחום שושני. נחום שושני שבכינוי שלו קוראים, בכינוי שלו היה נחשון. נחשון, אבל זה מסתדר, אתם צודקים. במקרה גם נחשון מנדב היה הראשון שהוריד מכסה מקפץ למים. זאת אומרת, שאם לנחום שושני במחתרת היה קוראים שמוליק ולא נחשון, אז למבצע הגדול לא היה קוראים מבצע שמוליק, אלא מבצע נחשון. למבצע השלישי קוראים מבצע יבוסי. למה יבוסי? אז כולכם יודעים לומר, יבוס זה ירושלים. אבל מי שמסתכל ביומן מלחמה של בן גוריון, רואה שזה לא רק זה שיבוס ירושלים, זה הרבה יותר מזה. מה זה יבוס? יבוס, דוד סיים 7 שנים בחברון ועלה לירושלים, וכשבן גוריון נותן את השם מבצע יבוסי, מה זה אומר? רגע, מה אם ירושלים תהיה בירת ישראל? ייקח עוד הרבה זמן, יותר משנה שירושלים תהיה בירת מדינת ישראל. אבל זה של המבצע הראשון בירושלים קוראים מבצע יבוסי, מה זה אומר? רבותיי, זה הצהרת כוונות, זה לא סתם. דוד המלך, דוד בן גוריון, דוד שאלתיאל, הכל פה משחק מסביב לכמה דברים. רגע, אז הפלמח הגיע לירושלים, ועכשיו, אם הבריטים לא עומדים לצאת, בוא ננצל אותו לסדרת מבצעים שאנחנו צריכים אותם דחוף. ולכן הקימו מהר מפקדת מבצע יבוסי. מי צריך לפקד על מבצע יבוסי?
דוד שאלתיאל, מפקד ירושלים. כאן בן גוריון רומז, לא רוצה דוד שאלתיאל כמפקד מבצע יבוסי, אני רוצה אותו רק כמפקד ירושלים, אני רוצה להביא את יצחק שדה, שזה מרתק. דוד בן גוריון ויצחק שדה זה לא עבד ביחד, יצחק שדה כבר היה רמטכ"ל ההגנה ב-1946, חצי שנה רמטכ"ל ההגנה, ואז בן גוריון נותן לו דחיפה בתוכס ומזיז אותו הצידה, מי מחליף אותו? יעקב דורי בחזרה. כלומר, בן גוריון מאוד פחד מיצחק שדה, פחד מהמקום, מהכתפיים הרחבות שלו, כתפיים מאוד מאוד רחבות תרתי משמע. אם דוד בן גוריון מביא למבצע יבוסי את יצחק שדה, זה דרמטי, זה אומר שדוד שאלתיאל יותר גרוע. למה דוד שאלתיאל יותר גרוע, ופה דניאל אני מתחבר אליך, למה דוד שאלתיאל יותר גרוע מיצחק שדה? מכיוון שדוד שאלתיאל עשה את טעות חייו. בתחילת מלחמת העצמאות, בפברואר 48, הוא נסע לתל אביב, נכנס לבן גוריון ואמר לו, אני מבקש לסגת משני מקומות. אחד אתם מכירים בשם הרובע היהודי, עיר העתיקה, אני מבקש לסגת מהעיר העתיקה, אני לא יכול לשלוט על עיר העתיקה. דבר שני, אני מבקש לסגת מארבעה קיבוצים בדרום ירושלים, כפר הציון, מסעות יצחק, אין צורים ורבדים. בן גוריון גלגל אותו, ממש זרק אותו מהחדר, ובן גוריון עוד סגור חשבון עם הדבר הזה, עם דוד שאלתיאל, איך אתה מעז? עוד יפנו יישובים, מתי פינו יישובים? בהכרזת המדינה, כשיישובים התחילו ליפול, וגוש עציון, עוד יפנו יישובים, אבל בשלב הזה של פברואר 48, איך אתה, דוד שאלתיאל, מעז לבוא ולומר ש... בוא נפנה את גוש עציון. דוד בן גוריון ניסה להעיף את דוד שאלתיאל חודש אחרי חודש, כל פעם הוא נכשל, עד שבאוגוסט הצליח להביא את רב סרן משה דיין. האם משה דיין היה לו את הרקע המבצעי? בוודאי שלא. משה דיין גדל חודש בפלמ"ח, נפצע בעין ועבר להיות בתפקידי מטה. הרקע הקרבי שלו היה מאוד נועז ויוצא דופן במחשבה, אבל הרקע הקרבי שלו הוא לא היה מ"פ, הוא לא היה, הוא הגיע, הוא נפל, החליטו אותו להיות מג"ד, והוא הצליח לכבוש את לוד, ואז משם הוא קפץ להיות מפקד ירושלים, ומשם הכישורים שלו ודברים נוספים דחפו אותו קדימה. רבותיי, אם אנחנו צריכים להתמקד, אנחנו נאמר שדוד שאלתיאל זז הצידה, יצחק שדה קיבל את הפיקוד על מבצע יבוסי. חלק ראשון של מבצע יבוסי היה לכבוש את נבי סמואל, כישלון גדול. חלק שני של מבצע יבוסי היה לכבוש את שייח ג'רח. למה? אין לי זמן, אני רק אומר שכולכם יודעים מה קרה כששיירה ניסתה לעלות ב-14 באפריל להדסה. כמה שמות יש לשיירה אחת? כשיש לאותה שיירה כל כך הרבה שמות, מה אתם לומדים? מה אנחנו לומדים? אנחנו לומדים שזה כל כך אסון. 78 הרוגים, שיירת ה-ע"ח, שיירת ה-78, שיירת הרופאים והאחיות, שיירת ההדסה, שיירת הרצופים. כמה הרוגים? 78. בוא נשווה רגע לקרב משמעותי. קרב לטרון, נכון? קרב לטרון, קרב גדול, בינון א', 74 הרוגים. 74 הרוגים, 4 הרוגים פחות משיירת הדסה. כלומר, מבצע יבוסי, חלק ראשון, נבי סמואל, כישלון גדול, 35 או 34 הרוגים, תלוי איך סופרים. חלק שני של מבצע יבוסי, לכבוש את שייח' ג'ראח, גם כן, הבריטים העיפו אותנו אחרי שנכנסנו לשייח' ג'ראח כדי לפתוח דרך להר הצופים. חלק שלישי של מבצע יבוסי, זה קטמון, זה סן סימון. למה? בצורה פשוטה, מכיוון שאיברהים אבו דעיה, אחד היורשים לקטל של עבד אל-קאדר חוסיין, צריך להדגיש את זה לאורך כל הדרך, איברהים אבו דעיה יושב בקטמון. רבותיי, הוא שולט על כל דרום ירושלים. כשחיים גורי כתב לנו שיירות פרצו בדרך אל העיר, מה חיים גורי לא כתב לנו? ששיירות גם פרצו בתוך העיר. הם צריכים לשיר, שיירות פרצו בדרך אל העיר, ושיירות פרצו בדרך לעיר העתיקה, ושיירות פרצו בדרך לדרום ירושלים, לארנונה, לרמת רחל, לגוש עציון. כלומר, ירושלים זה הכל מצור בתוך מצור, וקטמון חלש על דרך לדרום ירושלים, ולא רק זה, זה חלש על שכונות אחרות. ולכן, ב-27 באפריל יוצא הגדוד הרביעי בחטיבת פלמח הראל לכבוש את סן סימון. הוא יוצא רק שתי פלוגות, פלוגה אחת חסרה, פלוגה ב', פלוגתו של חיים פוזה פוזננסקי. נקטשה. 24 הרוגים לפלוגה, סטטיסטיקה אומרת על כל הרוג לפני פצועים, לא נשארה פלוגה ב', פיזרו את פלוגה ב', פלוגה א' ופלוגה ג', ועכשיו הגדוד הרביעי, בפיקודו של קצין המבצעים אליהו סלר ענן, יוצא לכבוש את נבי סמואל, יוצא לכבוש את סן סימון. אני רוצה לתאר לכם, הגדוד הרביעי של חטיבת פלמח הראל יוצא לכבוש את סן סימון, בוא נאמר את הדברים בצורה ברורה, הוא יוצא לכבוש והניסיון הראשון נכשל. הפלמח נכשל בניסיון הראשון לכבוש את סן סימון. למה? אני קורא לכם מתוך חוברת מתפוררת שיצאה ב-100 עותקים,
להוות בשמי ירושלים, כתב אותו העיתונאי אביעזר גולדשטיין. אתם פחות מכירים את השם אביעזר גולדשטיין, מכיוון ששלושה ימים אחרי מלחמת ששת הימים הוא התייצב במשרד הפנים לשנות את שם משפחתו. עלינו לרמת הגולן, אני חייב לשנות את שם משפחה שלי. כן, איש ביתר, עיתונאי, בלי להגיד דברים לא טובים על עיתונאים של היום, עכשיו יצא עיתונאי, אבל בלי להגיד דברים לא טובים על עיתונאים של היום, אבל זו הייתה תקופה שעיתונאי היה, איך נאמר, אוהד, כלומר, הוא היה בצד שלנו, כוחותינו, כוחותינו. אני רוצה לקרוא לכם מתוך אביעזר גולן. יושבים היינו, קבוצת עיתונאים, לתצפת על הפלמח יוצא לכבוש את סן סימון. מצוידים במשקפת, עמדנו על גבעת המצפה וראינו בהתקדם טור פלמחניקים כשורת אווזים. כשהם דבקים לגדר אבנים נמוכה ממינם לעבר מנזר סן סימון, המנזר הגדול על שמו של אחד מטרי השאר סליחיו של ישו, ששימש הפעם כמקום מושב המפקדה הערבית כמשלט החשוב ביותר בגזרה. הוגענו לידי כ-80 עיראקים, היום אנחנו יודעים שזה 300, ולהם, הספר יצא עוד לפני סוף המלחמה, ולהם מכונות ירייה כבדות ומרגמה או שתיים, סביב מנזר זה התלקחו הקרבות העזים ורבי אדמים ביותר בקטמון. ואז נספר את הסיפור המוזר הבא. כה פנטסטי ובלתי מציאותי היה המראה שראינו, עד כי לרגע דימינו שאנו יושבים באולם קולנוע ולא לפני גיא קרבות. בעוד שטור האווזים של הפלמח התקדם סמוך לגדר משמאל לקרם הזיתים, יצא מן המנזר יחידה ערבית להתקפת נגד. הם התקדמו בטור מקביל מעברה של הגדר מימין, כשפחות מ-200 מטרים מבדילים בין שני הטורים נעלמים זה בעיניין זה. אינטנסיבית, הפליט מישהו מהעיתונאים מאיתנו, קריאת הזרה חסרת תוחלת. אחד מאנשי המגן, מעמדת תצפית סמוכה לו גידף ונחפז לעבר השכונה, לטלפן. ידענו כי ריצתו הייתה לשווא, כי בטרם יספיק לקבל את הקשר עם מפקדת הפורצים, תחול ההתנגשות. וכמוקסמים עמדנו וראינו את הערבים מתקדמים יותר ויותר על גדר האבנים, שמעברה התקדמה יחידת הפלמ"ח. הערבים הגיעו לקצה הגדר, פנו שמאלה והשגיחו בקבוצת היהודים, אולם באותו רגע היהודי האחרון הפנה מבטו את ראשו ולפתע ראה שלושה ערבים מאחוריו. השתתח על הארץ, הזריר את חבריו, התפתח קרב, אני אעצור בזה, הפלמ"ח חוזר הביתה. נורו יריות, יש פצוע קל ברגל, חוזרים הביתה. הפלמ"ח! הפלמ"ח! פלוגות המחץ! כמה יריות וקצת תלחמו ותסתערו! אורי בן-ארי בספרו אחריי, יש לו פרק שנקרא קרב אישון באישון, שזה קרב נבי סמואל, קרב סן סימון, אחד משני המימפאים, דיברנו על זה בסיור. ואורי בן-ארי כותב, למה חזרנו? בשלוש מילים, טראומת נבי סמואל. טראומת נבי סמואל, הכישלון הגדול, שהגדוד הרביעי בחטיבת פלמ"ח הראל נחשב בנבי סמואל, ולכן סיפר שנכנסנו כל המפקדים כדי לקבל... כדי להסביר ליצחק שדה, מפקד מבצע יבוסי, למה חזרנו. סיפר ש... יש לי גם סיפר לנו שהיינו אצלו בבית, גם בספר, נכנסנו ליצחק שדה, יצחק שדה מסתכל עלינו, ושואל, כן, אז למה חזרתם? אז למה חזרתם? הוא אומר, איך אומרים אצלנו? איך אומר הנוער היום, נדב, התפדחנו? התפדחנו, נכון? יש מילה כזאת? התפדחנו להסתכל ליצחק שדה בעיניים, ולומר לו, חזרנו כי פחדנו. חזרנו כי פחדנו, ואז יצחק שדה אומר, אין דבר, עליכם לצאת שוב ולכבוש את המנזר כמעט בכל מחיר. ושואל אורי בן-ארי בספרו אחריי, מה זאת אומרת כמעט בכל מחיר? והוא עונה, פירושו של דבר שעליך להתעלם מנפילת חבריך חייליך, ועליך להצליח במשימה גם במחיר נפילת חייליך מפקדיך. מכיוון שמסמנים לי לסיים, אז אין לנו ברירה אלא לתת את התשובה, איך נוצח הקרב, כלומר, למה הערבים ברחו? ואני אתן את ההבנה שלי, יש חוקרים שאומרו אחרת, אבל זה מה שאני מבין מתוך הדברים של יצחק לוי לויצ'ה, מתוך הדברים ומתוך דברים שהוציא לאחרונה העיתונאי, עיתון הארץ, דני רובינשטיין בספרו או אנחנו או הם. וזה משהו, שוב אני אומר, זה משהו זה הבנה שלי ושלנו באמת 4 חודשים האחרונים. המכות הקשות ביותר שחוטף הצד הערבי במלחמת העצמאות הייתה נפילת עבד אל-קאדר אל-חוסייני בלילה שבין ה-7 ל-8 באפריל. הוא עלה באמצע הלילה, הרס"פ יעקב סלמן צעק לו יאללה יא ג'מה, הוא ענה לו, עבד אל-קאדר אל-חוסייני ענה ליעקב סלמן הלו בויז, אבל יעקב סלמן אין כדורים במחסנית, אז הוא נתן מרפק למאיר כרמיול וצעק למאיר כרמיול אש!
ומרקל מיול ירה ארבעה כדורים למרכז מסה של עבד אל-קאדר אל-חוסייני, והרג את מנהיג הכנופיות באזור ירושלים. כשאנחנו מסתכלים על המחקרים של דוקטור, פרופסור, אלוף משנה, יהודה וולך, ומנסים להבין מה יחסי הכוחות בפלישה הגדולה, כשפלשו סוריה לבנון, נרק ירדן ומצרים, אנחנו רואים משהו מוזר. יהודה וולך לא מתייחס, נותן מספרים, מצרים ככה, ירדן ככה, עירה ככה, והוא לא מתייחס לאנשי הכנופיות. כלומר, איך זה יכול להיות? עד הכרזת המדינה לחמנו כאן נגד אנשי כנופיות. אחרי הכרזת המדינה, לאן נעלמו רבותיי אנשי הכנופיות? וצריך להבין, זה מתוך דני רובינשטיין, אנחנו הם, קרה משהו. כשנהרג עבד אל-קאדר אל-חוסייני, למעשה, אין יותר פיקוד אחיד של הכנופיות. גם ככה לא היה לפני כן יותר מדי. שאלה נהדרת, שלא כאן המקום לענות על השאלה, כן, האם עבד אל-קאדר אל-חוסייני היה גיבור, היה גדול אומה פלסטיני לפני מותו, או האם הוא הפך להיות גדול אומה רק אחרי מותו. גם אצלנו יש דבר כזה, אנשים גדולים שהפכו לגדולים מאוד בעיקר אחרי מותם, אבל שאלה עבד אל-קאדר אל-חוסייני, לא נעלה לזה עכשיו. אני רק אומר שכשעבד אל-קאדר אל-חוסייני נהרג, אין מחליף, אין מישהו שמאחד את שתי הכנופיות, עד כדי כך שאין שיח, אין שיח בתוך אצל יהודה וולך, שהוא הבר סמכה לענייני כוחות ערבים בתש"ח, הוא בכלל לא מזכיר את אנשי הכנופיות, אחרי מאי, אין אנשי כנופיות, אבל היו, היו כמה, 2,000, גדודי ג'יאן אל-מוקדס, ג'יאד אל-מוקדס, אבל איפה הם היו? הם לא מתפקדים כי מת המנהיג, עבד אל-קאדר אל-חוסייני מת, לא רק שהוא מת ואין מנהיג, גם יש 4 טוענים לכתר. ברגע שיש 4 טוענים לכתר, אתם יודעים מה לעשות, מה לעשות, כשאין מישהו אחד מחליף, אתם יודעים מה קורה. איך זה קשור אלינו? מי מפקד סן סימון? איברהים אבו דאיה. איברהים אבו דאיה מפקד על קרב סן סימון בצד הערבי, מפקד על אותם 300 מתנדבים עיראקים ואותם, ממש לקו החצי, ואותם אנשי כנופיות שהצטרפו אליו. ואיברהים אבו דאיה יודע למה חשוב לו לנצח בקרב. כי אם איברהים אבו דאיה ינצח בקרב, הוא חוזר לבית לחם כגיבור. הוא יהיה יורש העצר, הוא יחליף את עבד אל-קאדר אל-חוסייני, הוא יהיה מנהיג כנופיות באזור ירושלים, והמשמעות השלטון על המשפחות בירושלים, אתם יודעים, משפחת חוסייני נשיבי, הוא מטורף. ולכן הוא רוצה לנצח את הקרב, ולכן הקרב הוא עקשני, כבר ב-4 לפנות בוקר, סיפרנו בסיור. אבל לאט לאט משהו לא עובד, ב-11 בבוקר איברהים אבו דאיה עולה על האוטו, נוסע לבית לחם. מה קרה? איברהים אבו דאיה, מפקד הקרב, יוצא מצפון לסן סימון, הולך דרומה ונוסע הביתה לבית לחם. למה? למה? אני מסיים, אני מסיים. למה הוא נעלם? כלומר, מה אתה הולך? אתה מפקד על הקרב, יש לו מה להפסיד. אם הוא יהיה שם, והוא יפסיד בקרב כשהוא שם עד הרגע האחרון, רבותיי, הלך הסיפור. לא מנהיג ולא יורש עצר ולא אנשי כנופיות. הולך הביתה. ולכן מאוד חשוב, איברהים אבו דאיה חייב לצאת מנצח מהקרב. חייב לצאת מנצח מהקרב. והוא נוסע לבית לחם. נוסע לבית לחם, הוא משאיר את הידיעה, אני הולך לפקד על הקרבות בבית לחם. לא היה קרבות בבית לחם, זה מה שהוא אמר. החיילים שלו מתחילים להעביר את המידע, מה קרה? איברהים אבו דאיה נוסע לבית לחם. ולאט לאט המתנדבים עיראקים מאנשי הכנופיות מתחילים להתקפל. זה נוסע לכאן, זה נוסע לכאן, זה נוסע לכאן. הגרים בשכונת קטמוניס, ביוונית אחד אמרנו שזה השכונה שם מסביב למנזר, מה שומעים? שאנשי הכנופיות מתחילים להתקפל, הם מתחילים להעמיס משאיות. בתוך שכונת קטמון מסתובב איש פלמח מהמחלקה הערבית של הפלמח, אברהם גיל, מהמחלקה הערבית של הפלמח. הוא, איך אומרים אצלנו? תמוני, כן, תימני, נראה כמו ערבי, מדבר ערבית, והוא שומע, הוא רואה שמשפחות מתחילות להעמיס משאיות, וכשהוא משפחות מעמיסות משאיות, מה הוא מבין? שהוא חייב להעביר ליצחק לוילביץ' את המידע המודיעיני שיש עזיבה בקטמון, ולכן המידע עובר ליצחק רבין, המידע עובר ליוסף לטבנקין, תתת הגדול, ואומרים בקשר, לעצור את הנסיגה, לעצור את הנסיגה. הקשר לא עובד, הקשר לא עובד, הקשר לא עובד, הקשר חזר לעבוד, לא לסגת, לא לסגת, ושירה אדירה במנזר. כדי לסיים, נסיים בשתי אנקדוטות ממש מאוד קצרות, לא זכיתי לפגוש את רפול, כשאני שנה אחרי, לפני השחרור הזה הוא נהרג שם באשדוד, אז אמרתי, רפול צריך לפגוש, כן, לא, זה מין דבר שכן, מי שמתעסק בתש"ח פלמ"ח צריך לפגוש, אז אני, אתם לא יודעים, יש דבר כזה, יש דבר כזה שנקרא פייסבוק, לא משנה מה זה אומר, וכתבתי מי יכול, אני מחפש הקלטות של רפול שהוא מדריך בקריאת הנביא מקורות של הפלמ"ח ומדריך בסן סימון. הגיעו אולי 7 הקלטות, וזה מדהים, כי עברתי על כל ההקלטות וניסיתי להבין מה קורה עם השנים, האם אדם מחליף את הסיפור. כולנו מחליפים סיפור עם השנים. יאיר, אתה יודע את זה טוב מאוד, כולנו מחליפים סיפור עם השנים.
רפולה, אבל היה קו מחבר, כלומר אותה הקלטה בהפרש של 19 שנים, והסיפור הוא אותו סיפור, הדקות שונות, אין בעיה, ההרוגים שונים, אין בעיה, סיפור קצת התגלה. שתי נקודות מתוך ההקלטות של רפול, בזמנו הצעתי בפייסבוק כל מי שרוצה, אחת ההקלטות, אז הגעתי למי שהקליטה, שזה חשוב, למה? כי אם אין את מי שקליטה, אני לא יכול להפיץ, זכויות יוצרים. אז פגשתי את מי שקליטה, שאלתי מי יכולה, האם אפשר להפיץ, ואמר בשמחה. אז מי שרוצה יכול לרשום לי, אני שולח קישור להקלטה של רפול. 35 דקות לשמוע מרפול על קרב סן סימון. שתי נקודות מההקלטה. נקודה ראשונה, שואלת מורה חיילת בבית ספר שדה שער הגיא, רפול, אתה שכבת על הרצפה, פצוע קשה, בין חיים למוות, כדור בראש, כשלידך שכבו 4 נזירות, סיפרתי איך הם שוכבו, כאילו, מתוך שם. מכיוון שכל היום, בכלל מכבודכם, מכיוון שכל הכנסייה בתוך המנזר הייתה מלאה בנברשות, סיפרתי, כל הנברשות נשברו, וגררו את האחיות ממקום למקום, את הנזירות ממקום למקום, והבגדים לא נשארו כל כך עליהם, ואף אחד פשוט לא התעסק בזה. אורי בן ארי שואל, האם זה מתוך רוע לב? הוא אומר, לא, מה פתאום, זה אומס. ברור שאין פה רוע להשאיר נזירות ככה זה. ואז הוא שואל את מורה חיילת רפול, תגיד רפול, אתה שכבת ליד 4 נזירות ללא בגדים, מתות, איך הרגשת? שאלה יפה, שאלה יפה. אז הוא אומר רפול, כולו המיוחד של רפול, אני לא הפרעתי להם והם לא הפריעו לי. אני לא הפרעתי להם והם לא הפריעו לי. ואז שואלת מורה, בהקלטה אחרת, בקיאת הנביאים, שואלת, הוא מורה חיילת, כנראה מורה חיילת, ספר שדה, את רפול, תגיד רפול, אתה היית מחובר לבנות חבלה. אתה כמעט זל. מה היה קורה אם היו הורגים אותך? ואז רפול עושה 3 איים. ואז הוא אומר, אם היו הורגים אותי, הייתי נורא כועס. אם היו הורגים אותי, הייתי נורא כועס. רבותיי, 30 באפריל 48, קרב שהכריע את גורל ירושלים, חיבר בין צפון ירושלים לדרום ירושלים, כמו שאמר רפול, לחזור ולהיות בירת עם ישראל לנצח. תודה על הסבלנות.